דיברנו כל כך הרבה על סיסמאות, דיברו פה כל כך הרבה אנשים, מה לעשות? ראש הממשלה הבא יהיה נתניהו! מפלגת הליכוד יישאר בשלטון! לא יעזור לאף אחד כלום, כולם יודעים את זה, כל המפלגות כאן יודעות את זה. כולם רוצים להיות חלק מהקואליציה של הליכוד. שאני רוצה להיות שרת התמ"ת, יאיר לפיד רוצה להיות שרת חבר, אנחנו לא רוצים בכלל. תראו את יש עתיד, יש שם אחת ממרץ, אחת מישראל ביתנו, יש שם את מספר 5, יעקב פרי מסלקום, זאת משפחת יעקב, ממשלת מפלגת יש עתיד, יאיר לפיד, תראו את שלי חימוביץ', סתיו שפיר הקומוניסטית,